בהמשך נאזין לתוכנית על הקהילה היהודית ברומניה. מחיי הקהילה היהודית ברומניה. נשיא קלאוס יוחניס אישר וחתם על החוק לפיו ה-14 במאי הוכרז כיום הסולידריות והידידות בין רומניה למדינת ישראל. לרגל יום זה ניתן לארגן פעילויות דיפלומטיות, פוליטיות, תרבותיות, חברתיות ואומנותיות ולהפיץ באמצעות תקשורת המונים חומרים שמטרתם לקדם את ההיסטוריה ואת היחסים שבין רומניה לישראל. ב-14 במאי בכל שנה יניפו המוסדות המרכזיים של רומניה את דגל ישראל לצד דגל רומניה. הפרלמנט יציין במפגש חגיגי את משמעות היום הזה. רשויות מרכזיות ומקומיות, נציגויות דיפלומטיות של רומניה בכל העולם, יוכלו לארגן אירועים המוקדשים לסולידריות של רומניה עם מדינת ישראל. יחידות חינוך ודת, מרכזים קהילתיים, מוסדות תרבות, יוזמנו להשתתף בפעולות ספציפיות ליום הזה. לעתים קרובות אומרים שחברות אמיתית באה לידי ביטוי ברגעים הקשים ביותר. יותר מתמיד עכשיו הגיע הזמן להפגין חברות זו, אמר סילביו וקסלר, נשיא הפדרציה של הקהילות היהודיות ברומניה ואחד מיוזמי החוק הזה. כאשר תקיפת מדינת ישראל הפכה כמעט להרגל, בתקופה שבה יותר ויותר פרלמנטים מאמצים החלטות המגנות את מדינת ישראל כך שהיא עושה את מה שצריך כדי להגן על אזרחיה, רומניה בחרה להיות בצד הנכון של ההיסטוריה, הוסיף וקסלר. בבוקרשט התקיימה תוכנית הכשרה מקצועית שמטרתה לחזק את היכולת להילחם בעיוות השואה. הסדנה הורגנה על ידי הברית הבינלאומית לזיכרון השואה איכה בשיתוף המכון הלאומי לחקר השואה ברומניה אלי ויזל, ופנתה למורים להיסטוריה מלמדים בבתי ספר תיכון וכן לנציגים של ארגונים אזרחיים. עיוות השואה בחברה הרומנית היא האופן שבו נציגי מוסדות ציבור שונים מתייחסים לפשעי מלחמה, טוען מכון אלי ויזל שהביא שתי דוגמאות עדכניות. ספריית המחוז ניקולאי יורגה מיאיר פלוישט מסרה לצורך קידום תערוכה מסוימת שהמשורר רדו גיר נעצר ב-1945 רק בגלל שהוא היה עיתונאי. במהלך אותו האירוע, אותה ספרייה מסרה שהסוציולוג מירצ'ה וולקנסקו היה קורבן של דיכוי קומוניסטי. למעשה רדו גיר היה אנטישמי ווולקנסקו היה פושע מלחמה, ציין המכון. דוגמה אחרת היא של המוזיאון הספר והגלות הרומני בקריובה, שבחר להסתיר את מעמדו של פושע מלחמה וינטילה חוריה. המכון חזר והדגיש כי קידום זיכרון פושע מלחמה אסורה על פי חקיקה הרומנית. רדו גיר היה משורר, מחזאי, עיתונאי, פוליטיקאי ימיני קיצוני, לגיונר פשיסט רומני. מירצ'ה וולקנסקו היה פילולוג, פילוסוף, פובליציסט, סוציולוג ופוליטיקאי רומני, ימין קיצוני, אנטישמי, שהורשע ב-1946 על ידי בית משפט ברומניה על פשעי מלחמה. וינטילה חוריה היה דיפלומט, פילוסוף, עיתונאי, משורר וסופר רומני שזכה להכרה בינלאומית לאחר גלותו. ב-1940-1945 היה ראש משרד התעמולה. במאמרים שפורסמו בין השנים 1937-1941 בלט וינטילה חוריה בשבחיו של מוסוליני והיטלר. הוא גם פרסם דברי שטנה נגד היהודים במהלך השואה. ב-1946 בית משפט העממי ברומניה גזר עליו שלא בנוכחותו 25 שנות עבודת פרח בגין פשעי מלחמה. שמחתי לקבל את ביקורו של הנציג המיוחד של ארצות הברית למאבק באנטישמיות, כתב סילבי וקסלר, נשיא הפדרציה של הקהילות היהודיות ברומניה, לאחר שנפגש עם דבורה ליפשטנט. קידום התרבות היהודית ושמירה על המורשת הקדושה, שימור המסורת ופיתוח חיים הדתיים, בניית קשרים חדשים ופתיחות, נותרו המרכיבים המרכזיים בפעילות הפדרציה של הקהילות היהודיות ברומניה. כולל המאבק הפעיל באנטישמיות שנמצא במגמת עלייה ברמה הבינלאומית, כתב וקסלר.
מה שנראה כמו חלום עד לא מזמן, לימוד המקצוע תולדות היהודים, השואה, הפך למציאות ברומניה. בין היתר באמצעות השלמת ספרי הלימוד של המקצוע הזה, אוסיף וקסלר. שרת החינוך ליג'יה דקה נפגשה גם עם השגרירה ליפשטנט. הדיון התמקד במאבק באנטישמיות באמצעות חינוך. בהקשר זה, נציג מחלקת המדינה של ארצות הברית העריך את מחויבותה של רומניה לקדם את ההיסטוריה של השואה כחלק מחיזוק הדמוקרטיה, כתבה דקה. היא הזכירה כי רומניה אימצה בשנת 2021 את האסטרטגיה למניעת ומאבק באנטישמיות, שנאת זרים, רדיקליזציה ודברי שנאה, ובמהלך תקופה זו מתפתחת אסטרטגיה לאומית חדשה לתקופה 2024-2027. לדברי השר, לחינוך יש תפקיד מהותי בקידום ההבנה באמת ההיסטורית, והוא נותר הדרך חשובה ביותר להילחם בהקצנה ושנאה. דברה ליפשטט נפגשה גם עם שר הפנים הרומני קטלין פרדויו. הדיאלוג התמקד בנושאים הקשורים למאמצי משרד ולחזק את כללי המניעה והמאבק באנטישמיות וכן במדיניות וסדרי העדיפויות של המוסד בתחום זה. השר הדגיש את חשיבותה של האסטרטגיה הלאומית למניעה ולמלחמה באנטישמיות, שנאת זרים, רדיקליזציה ודברי שטנה. בהתבסס על האסטרטגיה זו, משרד הפנים יעריך את רמת האיום המיוצגת על ידי האנטישמיות ויפעל בהתאם. השר גם אמר שההכשרה המקצועית היא חשובה ביותר כדי להקל על ההבנה של הצורך במאבק באנטישמיות. המשרד ימשיך במאמצים לדיגיטציה של הארכיונים של תולדות היהודים והרומה ברומניה. השר פרדו יושב והדגיש את חשיבות שניתנת להכשרת צוות המוסד במונחים של מאבק באנטישמיות. גם שגריר רומניה בישראל, רדו יוניד, נפגש בבוקרשט עם השגרירה דברה ליפשטט. בזמנים מאוד קשים אלה, רומניה וארצות הברית נלחמות יחד במאבק לתמיכה בערכים דמוקרטיים, אמר השגריר. סילבי וקסלר, נשיא הפדרציה של הקהילות היהודיות ברומניה, נפגש עם פליקס ריקרדו אמריקו אנטוניו דנגרי בוזה, שגריר הרפובליקה של פרו בבוקרשט. אפילו בתקופה האפלה ביותר בהיסטוריה האנושית, היו ניצוצות של נורמליות וכבוד. יחד עם שגריר הרפובליקה של פרו, הצלחנו לחקור פרטים חדשים על חייו ופעילותו של חוזה גמבטה, הממונה מטעם פרו בבוקרשט בתקופת השואה. שהוכר לאחרונה כחסיד אומות העולם, אמר וקסלר. החיים היהודים ברומניה, פרויקטים החינוכיים המתקיימים בקהילות היהודיות ברומניה לצד תרומתם ונוכחותם של יהודים בתרבות הרומנית, אך גם היוזמות לשימור והשבחת המורשת היהודית, ממשיכות להיות נקודות ציון של הדיאלוג המצוין שלנו, הוסיף סילבי וקסלר.